15 לאור יום שני, י' באב התשפ"א. עם ישראל היקר והאהוב, אנא מכם התעוררו, כי כל הסימנים שאנחנו מקבלים בסייעתא דשמיא ילכו ויתגברו, והם בכדי לעורר אתכם בתשובה, ולא יהיה עוד זמן. כי בעקבות העלייה של מלכות הרשעה בארץ ובעולם, הערב רב שהתחיל לפעול בגלוי יעלם מעל פני השטח, וינסו לייאש את נשמות עם ישראל מן הגאולה. הרשעים יכפרו בקדוש ברוך הוא ויעזבו את יראת השם. כל גיבורי הדור יתאספו ונדברו איש אל אחיו. כי אנשי אמונה עבדו, אותם אלו המאמינים בלב לא ישרדו, וילכו אחר הערב רב, כי יחשבו כי שם תהיה הצלתם. אנשי האמונה האמיתיים יהפכו להיות אגודה אחת, ויחזקו זה את זו, ואמונתם תהיה בכוח מעשיהם. הרואים שחשבתם שנאמנים לכם, לא היו אלא לעצמם בלבד. הסגר הבא בפתח, אך הוא יהיה הרבה יותר עוצמתי וקשה להכלה. מה שיגור כאוס אזרחי ברחובות, חרב איש באחיו תהיה. השמיים סגרו ולא תהיה אפשרות לצאת ולהיכנס לארץ ישראל. בעקבות כך החלו לצר על יהודי החול שיסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. לכן מי שלא יעלה בשבוע הבא ובשבועות הקרובים יובד חלילה. הם וכל רכושם, לא הם סוגדים כעגל הזהב. שלושת המנהיגים בארץ, סער, בנט, לפיד, יגרמו לכם סבל נוראי ויגזרו גזרות כלכליות קשות, בפרט כנגד העולם, נגד עולם התורה. שהם חושבים שהוא העולם התורה האמיתי, אך אין זה עולם התורה, וזה גזרה מן השמיים כנגד כל אותם רועים ותומכיהם שבנו לעצמם כיסא, בנו לעצמם בתי כנסיות, בתי מדרשות, לשמם ולא לכבוד שם שמיים. כך גם בעולם, שלושת המנהיגים שגזר הקדוש ברוך הוא שיעמדו בדור האחרון מכדי לעורר את עם ישראל לחזור בתשובה, אלו שלושת המנהיגים שהם כופרים ומראים את עצמם עובדים לקדוש ברוך הוא, אך הם עובדים על מנת להגדיל שמם בעולם. ואלו המנהיגים, פוטין, נשיא ראש משך ותובל, והלא הוא נשיא רוסיה, ארדואן, נשיא טורקיה, והלא הוא תורגמה, חסן רוחני, נשיא איראן, והלא היא פרס, כפי שכתוב ביחזקאל ל"ח. השלב הבא הוא בתוך כל הבלגן שיהיה, יגזרו גזרות קשות על עם ישראל, ויקפלו מס בגלל הגירעון המדיני שנוצר בשנתיים האחרונות. ליברמן, שר האוצר בחסות נפתלי בנט, סער ולפיד, יגזרו גזרות קשות וכלכליות, והשלב שאחריו תמיד יהיה בחפיפה, וככל שהתגברו הצירים, כך ישובו רבים בתשובה מפחדם. והיית משוגע ממראה עיניך. כאשר הנגיף הבא הוא נגיף הזטה, אינו נגיף, אלא השלב הבא של מלכות הרשעה, שהוציאו דמויות מכוערות, שכל מי שיראה אותם ימות מרוב פחדם. שמרו על הילדים שלכם. אנא שמרו על הילדים שלא יתחסנו, כי החיסון הוא זה שיגרום להם למות מהר כאשר יראו את הדמויות המפחידות. ואם עד כאן זה לא היה מספיק בשביל שתתעוררו בתשובה, החום שהתחיל בעולם בצורה קיצונית יגיע גם לישראל. מלחמתה של חמה יצאו נגיפים חדשים כשחפת וקדחת ודבר שימיתו מעובדי הקרובים, מעובדי עבודה זרה בין 1,000-2,000 איש בכל יום, וגם הרשעים שבישראל ערב רב ימותו מחום זה. הצדיקים, הקדוש ברוך הוא יעשה להם מרפא באותו חום. וזרחה לכם יראי שמש, צדקה ומרפא בכנפיה. לאחר מכן הקדוש ברוך הוא יוריד מהשמיים טל של דם כמו מים שישתו ממנו כל אומות העולם וימותו, ואף הרשעים ערב רב שבישראל המתייאשים מן הגאולה ישתו אף גם הם וימותו. לכל העולם כולו יהיה דם במשך 3 ימים, והצדיקים לא יזדקקו למים. אך לכל מכה שמביא הקדוש ברוך הוא לעולם הביאו גם תרופה, וירד טל של מרפא כנגד הדם הזה, וכל מי שיתחזק באמונה ויתקרב לקדוש ברוך הוא בפני עוד זה ישתה מן הטל ויתרפא. הקדוש ברוך הוא ישנה את הטבע ויעצור את השמש למשך 30 יום, לא תהיה שמש בכל העולם, וכפי שאומר זכריה הנביא, והיה ביום ההוא לא יהיה אור יקרות, יקפאון. בגלל שלא יהיה שמש בעולם למשך 30 יום, יהיו מקומות בעולם שיקפאו וימותו מיליוני אנשים בעולם, ורבים שיבינו שיד השם בדבר יתביישו ויצטרו וירצו להצטרף לעם ישראל. עם ישראל, זה רק ההתחלה. אנא מכם התעוררו. המסרים שאנחנו מקבלים הם לא סתם, לעורר אתכם בתשובה שלמה, לחזור לקדוש ברוך הוא וליראתו. יראת השם היא אמיתית, היא לא בלב, היא במעשים. אנא מכם התעוררו.